לפני כמה חודשים הרגשתי שמשהו עומד לקרות לי. הייתי בטוחה שזה סוג של מחלה, כנראה משהו רפואי, ובאמת גיליתי איזשהו נגיף, ומצאתי פרק בתהילים. אמרו לי לקרוא אותו כל יום במשך חודש, כאשר היום האחרון הוא השביעי באוקטובר. כל יום אמרתי את הפרק הזה, ופתאום התחלתי לשים לב למילים, והמילים זה לא רפואה שלמה. פרק מדבר על מלחמה, ואלוהים תציל אותי. ואני אומרת, למה אני מתפללת את זה? מאיזה מלחמה אני מתפללת להינצל? מגיע יום שישי, יום לפני החטיפה, אני אומרת לבן זוג שלי, טוב, אז מחר נוסעים, והוא אומר לי, סביר, הפעם אני לא רוצה לנסוע. ואני מתעקשת ואני אומרת לו, סשה, לא מבטלים. והוא אומר לי, סביר, אני לא יודע למה, אני לא רוצה לנסוע. אבל אני מתעקשת, ולצערי משכנעת אותו. בשש וחצי אני מתעוררת, יש בומים חזקים, אני בחיים לא שמעתי כזה דבר. אחרי כמה שניות, צבע אדום, צבע אדום, אנחנו מתעוררים, אין לנו ממד, היינו בחדר הרוח, פשוט מבול של רקטות. אנחנו שוכבים פשוט כמו סרדינים צפופים לקיר, אחרי שעתיים בערך. מגיעה הודעה מאמא שלו, יש מחבלים בבארי. בארי זה 15 דקות מניר עוז, אני הייתי בקיבוץ ניר עוז, ואני כבר נכנסת לפחד היסטרי, אני מתחילה לרעוד, אני מתחילה להזיע מרוב פחד, אני מגלגלת את עצמי בשמיכה, שמה מעליי את המיטה, אחרי כמה דקות, על הרוק. כל הקיבוץ, בלגן, בלגן, צעקות. אנשים, לא יודעת, שוברים שם דברים, אנשים צועקים, אם זה המחבלים, אם על הוואקבר, אם זה כל האנשים בקיבוץ שרוצחים אותם, שיורים בהם. בשלב הזה אני מבינה את המשמעות של התפילה שלי. אני מתקללת בלופים, מה שעובר לי בראש זה שתכף ייכנסו, ופשוט ירססו אותי ביריות. הפילו את הדלת, נכנסו לבפנים, אני שומעת את ה... חבר שלי צועק, תרדו ממני, תעזבו אותי. אותי מגלגלים מהשמיכה. אני מבינה שעדיף לי לקום וללכת. אז אני קמה יוצאת משם, אנחנו מוצאים אותנו בנפרד, לצערי מאז לא ראיתי אותו. שנייה אחרי שעליתי על האופנוע, ראיתי אותו בורח, ראיתי בטוחה שהוא מחכה לי פה. אותי מעלים על האופנוע, התמונה מפורסמת עם שני מחבלים. אנחנו מתחילים את המסע, אני רואה מלא מלא אזרחים שהגיעו לצלם אותי. אני מסתכלת למצלמות, לכל המצלמות, אני תמיד עם ראש מורם. אני אומרת לפחות שההורים שלי יראו, יבינו שזאת אני, שנחטפתי. ואנחנו נכנסים לתוך עזה, כולם צורחים, חלק היו עם מקלות, חלק עם סיגריות. הם מתקרבים אליי, הם צועקים, הם מתחילים להרביץ לי. אני מתחילה להגן על עצמי עם ידיים. אחר כך שמים לי חולצה על הראש ומנסים להגן עליי כדי שאני אגיע לשם בחיים. הייתי מאוד אופטימית מאותו רגע, כל הזמן חייכתי, כל הזמן צחקתי. יום אחד אני רואה את אחד המחבלים מצייר נר זיכרון וכותב עליו ספיר. ואני מתעצבנת כי חשבתי שכבר בניתי איזשהו קשר שם. ואני אומרת לו, למה כתבת את השם שלי? והוא אומר לי, אני לא אוהב אותך. את אויבת שלי, אני לא אוהב אותך. אבל כשאת פה, יש אור. אני מסתכלת ואני אומרת, אם אני משמעו, שמעתי את זה ממחבל. רציתי להגיד, אבל זה חלק מהתפילה שהתבללתי, שתבינו כמה זה לא היה קשור לרפואה. צריי ואויביי לי, הם הקשלו ונפלו. אם תחנה עליי מחנה, לא עירה לי בי. אם תקום עליי מלחמה בזאת, אני פותח. אחת שאלתי מעת אדוני אותה אבקש, שבתי בבית אדוני כל ימי חיי, לחזות בנועם אדוני ולבקר בחלום. כי יצפנני בסוכו ביום רע, יסתירני בסתר אוהלו, בצור יום אמן. כל הפרק הזה מדבר על מלחמה. ותודה אלוהים שניצלתי.